ראש הממשלה, בוקר טוב. בוקר טוב. אפשר להפריע לך באימון? אתה יכול, אבל תצטרך לעבוד קשה. ולהפריע לך בלו"ז שלך היום, להתלוות? תתחיל בבוקר, כמעט כל בוקר פה, בחדר הכושר, ואחר כך תצטרף, כן, נשמח לראות את זה. יש על הטיפ לצעירים שרוצים להתגייס כיחידות קרביות? להתאמן, לא לוותר. אתם מסוגלים להרבה יותר ממה שאתם חושבים. קצת מדרגות. יש לך מעלית, מדרגות, תלך במדרגות. טוב שאתה מה הדבר ראשון שאתה עושה אחרי אימון? עולה במדרגות. שאלה, אם אין מדרגות, תלך ברגל. בכל מקרה. הדבר ראשון שאתה אוכל אחרי אימון? קצה קשה. יאללה, נתראה בהמשך. בוא נלך למטבח, ניקח. ביצים קשות? זה פרוטאין. זה לא נשמע חטיף כל כך די. כן, אתה רוצה את השייקים המגעילים האלה? לא. אבל זה גם טובים. עכשיו יראו את זה ולא יאמינו שאתה מקלף את זה לבד, ראש הממשלה. עם האצבע השישית? זה לא כך מתקלף. אתה שם גם מלח או שאתה אוכל את זה ככה? מלח, הרבה מלח. הרבה מלח? הרבה מלח. אמרו פעם שאסור לאכול מלח. איפה המלח? הנה, יש פה, תודה לך. כמה פרוטאין אתה אוכל ביום? כמה ביצים? כמה שיש. לא מספיק. אתה יודע למה? למה? זה כבד. אני מעדיף את זה, אתה רואה את זה? אתה יודע, יכול יותר. זה נחליט. אני אוריד את זה בעריכה.